你好，我想介绍一个新的技术。נכון שלא הבנתם? בדיוק בגלל העניין הזה, ענקית הווידאו יוטיוב פיתחה ממשק חדש שמאפשר להכניס כתוביות מתורגמות לתוך סרטונים. אני מיכל חפר, ואני מנהלת את חברת ליצ'י תרגומים. מדהים אותי עד כמה הטכנולוגיה רצה קדימה ופותחת אפיקים חדשים גם בעולם התרגום. ענקית הווידאו יוטיוב פיתחה ממשק חדש שמאפשר להכניס כתוביות מתורגמות על גבי סרטונים קיימים בכל שפה שנרצה. זה אומר שאם יש לנו סרטון, למשל הוא באנגלית, ואנחנו רוצים שהסינים, היפנים, אנשים בספרד, דרום אמריקה או בכל מקום בעולם יבינו על מה הסרטון הזה מדבר, באמצעות טכנולוגיה מאוד פשוטה, אנחנו יכולים לקחת את הסרט, לתמלל אותו, לתרגם אותו לכל אחת מהשפות, ובעזרת הממשק הפשוט הזה, להעלות את הכתוביות המתורגמות על גבי הסרטון. מה היה לנו עד היום? היה לנו סרטון שדיבר נאמר באנגלית, לדוגמה. תרגמנו את הטקסט, רצנו לאולפן, צרבנו את הכתוביות על גבי הסרטון, ובעצם קיבלנו מוצר אחד עם שפה אחת בלבד, שאותה היינו צריכים להפיץ אותה. אז הפצנו סרטון אחד בסינית וסרטון אחד ביפנית וכדומה, כל סרטון בנפרד. יש כאן פריצת דרך אדירה בתחום של הכתוביות המתורגמות, שחושף את התוכן שלנו לקהל אדיר ברחבי העולם. אז איך זה עובד? כאן יש כפתור אדום שכתוב עליו CC. לוחצים על הכפתור, תפריט נפתח עם כל השפות. הגולש יכול לבחור את השפה שהוא רוצה, באמצעות התפריט הזה הוא יכול להגדיל את הכתוביות, להקטין אותם או לגמרי להעלים אותם מהמסך. עכשיו, מה היתרון לבעל הסרטון? דבר ראשון, זה הופך את הסרטון שלו לנגיש לקהל אדיר ברחבי העולם. קהל שלא מבין את השפה שבה הסרטון מדובר, וכעת באמצעות הכתוביות המתומללות הוא יכול להגיע לקהל מאוד גדול. ומעל הכל, מה היתרון המשמעותי שמעכשיו גם גוגל מבין את הסרטונים האלה? גוגל סורק את הטקסט המתורגם שנמצא כשכבה נפרדת על גבי הסרטון ומציג את הסרטון בתוצאות של מנועי החיפוש בכל השפות. רוצים הסברים נוספים? רוצים לראות דוגמאות חיות? רוצים לדעת איך להעלות בעצמכם את הכתוביות לסרטונים? צריכים עזרה ולתרגם? אנא היכנסו לאתר שלנו www.lichi.co.il. תודה רבה, מיכל חפר, ליצ'י תרגומים.